שלום וברוכים הבאים לסדרת הרעיונות שלנו. היום נראיין את אנימוס, אומן הפיתוי הטוב בעולם לטענתו. שלום אנימוס, בוא תספר לנו קצת על עצמך. שלום, אני בוגדן, אני נולדתי באוקראינה, בכפר קוראים את הסטולקניה. עשו לנו פוגרום ומנבו לנו כל הטרנינגים שהיו לנו בווסטן. אחר כך עלינו לארץ, היינו ציונים, למרות שסבא שלי הוא חסיד אומות עולם, אנחנו בכלל יהודים. הוא עשו המון המון יהודים עלינו לארץ אחר כך. תוכנית יהודית אמרה לנו, אתם תשתכנו פה. אחר כך הייתה מלחמה בלבנון, לקחתי ריטלין, התארתי במרכז היופי של קזחסטן. אמרתי לעצמי, אני חייב להפסיק לקחת ריטלין בסיליקון וואלי, אני קורא אותו משיח, עושים ממני, פשוט נטרל ממני, כל האמונות המקבילות. אמר לי לא ללבוש את הטרנינג סנדלים בגרביים, אמר לי לא לאכול פיליות טוב אחר כך לצאת עם בנות. פשוט עשה אותי מלך, אני עושה אוכל פיליות קרוב שאני עם אמא ושתה צ'אי. שמעתי שלאחרונה אתה מעוניין לעבור למדינה אחרת, או כמו שאתה קורא לזה להגר, אולי תספר לנו טיפה על זה? כן, אני נהייתי immigration expert. אני פשוט אומר, אני רוצה להגר לקנדה. אני לא מהגר לארצות הברית, בגלל שאם שם immigration inspector יראה אותי, הוא יגיד אני דבייני אגנטית, אין לי בעיה. ממש בום, אני חוזר בחזרה לסטולצ'ניה, ויהרגו אותי. סטולצ'ניה נשמעת לא בטוחה במיוחד, אבל מצד שני, מה רע בחיים בארץ? אני אגיד לכם, בארץ יש יהודים שקוראים לעצמם חרדים, אותם אנשים עם זקן על הפנים, הם קורקים את עצמם בתחריכי אור כל בוקר, במקום להסתכל בשמש הזורחת, דברים יפייפים ומדהימים, אחר כך באים כמו ומפיר, מבקשים כסף בשביל דברים שהם קוראים להם ישיבות, במקום ללכת לצבא, ולמרות שגם אני נגד צבא, הצבא זה קרה, אסור ללכת כאילו שהם קוראים שם אוכל חינם. מה יש לך בקנדה? אני אגיד לך, בקנדה אין לך בנות ששמו צריך קטד, אין לך אביביטר, אין לך את כל השטויות האלה, אין לך שם ארכים כמו שהם חוצצים אותי פה מכות, אבל זה לא שם באמת, אם אני רוצה אני יותר חזק מהם, פשוט אני לא אוהב לריב מכות, מכות זה לחלשים. גם אם אתה עושה אבריה, אתה מקבל מביטוח מלא כסף, אתה יכול לקנות עם הביטוח מלא, אתה לא אוקראינית, אתה אפילו מספר שני מסטולצ'ניה, אתה משלם 5 רובל, אתה מביא את כל הכפר. נורא נורא מעניין, ועכשיו נתמקד קצת יותר בענייננו. בוא תספר לנו מהי גישתך לנשים בחיים. גישה שלי אומרת ככה, לנשים יש מלא אמונות מגבילות, אם אתה מנטרל אותם, מנטרל אנטי סלאדיסן, זה אומר אני שרמוטה. אגב, באוקראינה, אתה יודע, בנות אוקראיניות, זה כזה דבר יפה, בנות אוקראיניות, זה כזה מדהים. אתה אפילו לא יכול לגעת בהם, כי אם תיגע בהם הם ישברו, אתה יודע שבנות אוקראיניות לא מסרדנות. אגב, אתה יודע מה יותר יפה מבחורה רוסיה? מה? בחורה אוקראינית. אוקיי, הבנתי. סבבה לגב. אוקיי, עכשיו תקשיב, לכל אומן פיתוי מופלא, יש את הסמל שלו, את הדגל שלו, השיטה המיוחדת שלו שמסתירה כל בחורה. מה אתה עושה בשבילה? אני אגיד לך, יש תלבושת פיקאפ מיוחדת. יש לי פשוט נעליים של דיזל שקניתי ב-200 שקל במבצע. נעליים שגנשתי, מכנסיים שגנשתי מסיליקון וולף וחולצה זוג לובן. עם דברים האלה זה פשוט פיקאפ יוניפורם. אני אומר לכם דבר כזה, בנות מסתכלות, אין לך משפטי פתיחה, זה פשוט תיאוריית הפיקוקינג, אתה יודע מה זה? אתה פשוט... לא, אתה תגיד כזה? זה פשוט תיאוריה שאומרת, ככל שאתה מתלבש יותר מזר, אתה משיג יותר בנות. תראה רוסים כמה בנות יש להם, איך שהם מתלבשים, תראה אלפים איך שהם מתלבשים כמה בנות יש להם, אפילו אוקראיניות הם יכולים להציג עם זה. אתה אומר שכאילו כל הסוד שלך זה בתלבושת, אבל אין לך איזושהי דרך גישה בחיים, משפט, משהו שאתה יכול להעביר על הדורות הבאים ותגידו כן, זה מבוגן, וכאילו. בטח שתי מילים, אמונות מגבילות. אוקיי, ובעצם אם עכשיו אני אומר לך בוא נשב שנינו על איזה ג'וינט ככה, לפנים, מה תגידי? אמונות מגבילות הוריד אותם, אנחנו לא משתמשים בג'וינטים. בגלל שז'ונדים עושים לנו הרבה יפה לבת הברס, אני לא יכול לעשות לעצמי דבר כזה. אוקיי, רגע. אוקיי, לסיכום, עוד קצת מסרים לאומה, משהו שאתה כן רוצה להגיד? אנחנו חייבים להגר לקנדה. אם אנחנו לא נהגר לקנדה, איראן תפציץ אותנו בכורים אטומיים, בדברים גרעיניים, בתי דבריך שאנחנו נחיה פה, אנחנו נחיה כמו קניבלים, כמו חרדים אפילו, אנחנו נגיע, אנחנו נשתקם בישיבות, שסוכנות יהודית עושים אותנו שם, אנחנו לא רוצים את זה, נחיה פה
בצורה בלתי חולמת, אנחנו לא נגיע לרמת חיים שרצינו כשעלינו לארץ מסטורקניה, פשוט נעבור לקנדה כרך, הכל יסתדר, נוכל בדנקין דונלד ובסטארבקס קופי ונשתה שם קפה, ופשוט זוג לו וכן לידו מה זה, חשבו שזה מותג, נגיד להם שזה מותג מסדר, אפילו שיש לי רק שזה קבנות מהגרף. אוקיי, תודה רבה לבוגדנו, אנימוס, שמחתי לראיין אותך ושיהיה לכם יום טוב.